חלק מהמובילים חוסכים על זה, חלק משקיעים בזה. בואו תלמדו איך אורזים ארון תלייה. כמו חיילים. טיפ קטן לגבי קרטון תלייה, תמיד לסגור את הדופן שלו עם 2 ככה. למה? כי בגלל המשקל הקרטון עלול להיקרע, מה שבדרך כלל קורה, ואז אנחנו מקבל את הכל בשיפוע, הכל נשפך פה, זה לא מגיע כמו שצריך. אני תמיד משאיר את הדופן הזאת בחוץ וסוגר אותם ככה.